את הפיל החליף הסוס, את הפרדות המובילים, ואפשר תמיד לזוז אל כל גדודי החיילים. ככה יחד על ההגה, העוצמה באנשים, כך תמיד מונף הדגל כשאנחנו בכבישים. מובילים לכל מקום את הצבא לניצחון, גם בלילה גם ביום לנו הדרכים פתוחות, כי תמיד נמצאת הדרך ואם אין נסלול אותה, והזמן אצלנו ערך זהירות זו השיטה. אנחנו הגלגלים של הצבא, תמצא אותנו בין חרמון לערבה, תמיד אנחנו מוכנים לפעולה, אנחנו הטובים להובלה. הובלה, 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 הובלה. בשגרה במלחמה תמיד אנחנו בתנועה, זה אצלנו בנשמה, בדרכנו נסיעה, זה חילוץ וזה הדלק, התחמושת המזון, בתמרון יש לנו חלק, ככה אגדות זזות, זה הטון והמשקל